מניית מגנוליה אויל אנד גז מגיעה כעת לשלב 4. ברוכים הבאים למניה ביום, רוצים לדעת אם המניה הזאת נמצאת עכשיו במצב קיצון או שהגיעה לאחד מארבעת השלבים שכל מניה עוברת? בואו נצלול לניתוח הטכני. היום יום שני, ה-10/6/2024, ואני רוצה להתרכז גם היום על מניות בדשדוש. ניכנס לדוח המתקדם של מערכת המינויים, מערכת ג'קבר, רשימת מניות ארצות הברית דשדוש. נבקש לראות את כל המניות שנמצאות כרגע במצב כזה. אפשר לראות פה את SITC שניתחתי אותה ביום שישי, והפעם אני רוצה להתמקד על MGY ממגזר האנרגיה. אינדיקטור הקיצון רק מינוס 15, אנחנו יודעים שרק מעל 70 הוא נכנס למצב של קיצון. בואו נסתכל על המניה. אנחנו מסתכלים על מגנוליה, גרף שבועי, ונתרכז בחלק האחרון שלו. אני יכול לשים כאן את הרמה החשובה, אזור ה-24 דולר. אפשר לראות כאן 1, 2, זה היה 3, וכל השבועות האחרונים, אנחנו מסתכלים על גרף שבועי, כשלב 4, שלב ההצטרפות אל המגמה עולה. בואו נסתכל על גרף יומי, ואפשר לראות כיצד במשך 4 ימים המניה נשענת כאן על הרמה הזאת. צריך לקחת בחשבון שהמניה יצרה כאן מגמה יורדת לטווח הקצר. בואו נראה מה קורה מתחת לפני השטח, ואפשר לראות שסך הכל מה זרימת הכסף נראה טוב יותר מגרף המחירים. אינדיקטור הקיצון פאוור לא נמצא במצב של קיצון. רוצים ללמוד עוד על הקיצון או על שיטת ארבעת השלבים? לחצו על הקישור או כנסו לאתר.